אז זה מה שקרה ביום שישי. יבא לך להחבל על הזמן. אה, מה בעניין? וגיא תעורר עם טון האנרגיות. אין אתה הולך. הוא הוציא את הרחפן שלי מהמגירה והוא התחיל לשחק איתו לחבר לו את החגורה. גיא צ'וק? מה? מה אתה עושה? אני רוצה לחבר לזה. את הרחפן לחגורה? כן. למה? אבל אז יהיה לו קצת קשה לטוס. אתה לא חושב? אוקיי. אמרתי לו, יאללה, ניקח אותו ונטיס. אז אחרי זה הלכנו לסבא וסבתא. עצרנו בדרך בחדר אוכל. אבא! כן. אחרי זה הלכנו לסבא וסבתא, הוצאתי את יובל לטיול. מה קורה? מבסו אותה? ואז לקחתי את גיא להכיל את הארנבות. הארנבים ברחו. זהו, אכלנו ארוחת ערב, חזרנו הביתה. ואין פואנטה לסיפור. זה קליקבייט. חשבתם שיש פואנטה, נכנסתם, בדקתם, ואין כלום. קליק בייט. ביי.